אנחנו ממן שעד לקשה קורבן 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 לא ידעתי למה נקרא שמם כך לא ידעתי למה נקרא שמם כך לא ידעתי למה נקרא שמם כך שעד לא קשה קורבן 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 לא ידעתי למה נקרא שמם כך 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 נח מיומן זיכרון 45 פרשס טרויס שעוד ועל המורקד בלג בוימר תשעים פי אלף בדף יוימי של יומו יתסם אל אלף שעד לוקה שעד קורבן תולד סיירן הכהן שעד לוקה שעד קורבן נח מיומן